כלומר, 2014, עיתון הארץ, שהוא עיתון ישראלי, פרסם כאן בגרסה האנגלית. כאן בגרסה האנגלית, את הדיווח בכותרת, המודעה של בריטניה מציעה לצבאות הערב לפשוט לפלש לישראל ב-1948. בתרגום לגרמנית, הסוכן הבריטי גרם אז לצבאות הערביות לפשוט לפלש לישראל ב-1948. זה לא מחמיא. זה נראה לגמרי פרדוקסלי. מאחד הצדדים, בריטניה, מקימת המדינה של ישראל וכדומה. בריטניה, הכוח המגינה של ישראל. מצד שני, הבריטים מקימים לישראל. ועדיין מתעמתים לפעמים עם המוסלמים. ולמרות זאת, עובדים יחד זמנית עם מוסלמים. ולכמה ישראלים הייתה המצב ברורה. מחוץ לישראל, זה לא בהכרח ידוע. אז ישראל הידיעות הלאומית מ-2017. כותרת, ה-CIA, בריטניה רגמה וגיבשה ערבים נגד ישראל ב-1948. ואז אמרו, כן, יש לנו יותר מסמכים עכשיו לגבי האירוע, מסמכי CIA ישנים היו לפני זמן קצר. מסמכי ה-CIA מאשרים זאת. הבריטים עבדו עם המוסלמים ותמכו בהם. גרמו להם לסתום וסיפקו להם כלי נשק. נגד ישראל. כלומר, מסמך סודי לשעבר של סוכנות ה-CIA מ-27 בינואר 1947 מוזכר כאן. אז, הישראלים הייתה להם קשר כזה והם דיברו עם הקשר. והקשר אמר, כן, לפני זמן קצר דיברתי כאן עם המופתי גדול. עם זה, כמו המופת חאג' אימי אל-חוסייני. ואל-חוסייני, הוא היה אפילו תומך בנאצים. תומך בנאצים במהלך מלחמת העולם השניים. גם אחד מהאתגרי הכי גדולים לרעיון של מדינה יהודית. ואז אמרו, כן. המופת הזה, לכן הקשר אמר, כן, המופת הזה אמר לי שהמוסלמים מקבלים עזרה. כן, שהמוסלמים מקבלים עזרה מהבריטים. והיה גם זה מהספרייה היהודית הווירטואלית. הפוסט נקרא אינטל הצרפתית על התמיכה הבריטית בערבים. אז בדיוק קיבלת אישור מצדדים אחרים, כלומר אישור של השירות החשאי הצרפתי. כלומר, הצרפתים, השירות החשאי הצרפתי, פנו ביולי 1947 לדוד בן גוריון והזהירו אותו מפני מעשיהם של הבריטים. אז מה עשו סוכני המודיעין הבריטים האלה בקהיר ובבגדד? אז הייתה מלחמה שיזמה נגד היהודים בפלסטינה. וכן, זה נהיה די מגעיל. הנה גולדה מאיר נפגשה שוב, כאן בחשאי עם המלך עבדאללה, כלומר משטח ירדן, ורצתה למנוע את המלחמה הזאת. אבל אז, המלך עבדאללה, הוא הרשה לעצמו להשתכנע על ידי הבריטים להציל את פלסטינה. הבריטים חשבו שאם עבדאללה יצא למלחמה, אז האחרים יצאו למלחמה וכן הלאה. ואז במצרים אומרים שבמצרים הבריטים נסיטו את מה שנקרא האחים המוסלמים. אז זה היה בעיקר על מסגד אל-אקצא. זה עכשיו גם נושא מרכזי כרגע. כאן שכנעו קציני המודיעין הבריטים והפיקוד העליון הבריטי במצרים את המלך פרוך להצטרף לקואליציית המלחמה הערבית. הבריטים הבטיחו נשק, תחמושת ומטוסים. וכן הלאה וכן הלאה. בן גוריון למד דברים שונים מהשירות החשאי הצרפתי. כן, אבל בסופו של דבר לא נותרה ליהודים ברירה אלא לסמוך על הבריטים. לסמוך על הבריטים ולסמוך על האמריקאים. אבל הבריטים, כנראה, היו מאוד מאוד עמוסים בחפרפרות רוסיות בראש. האם יש את הספר החדש הזה? שעוסק בכלל המקרה ביתר פירוט כאן, אשתף אותו בקרוב. הספר נקרא Statecraft by Stealth, Secret Intelligence in the British Rule in Palestine. אז הייתה הדמות הזאת, רוי בן זסלני, לימים קראו לו שילור. הוא גם הפך לראש המוסד הישראלי הראשון. והבוס של זסלני היה משה סרטוג, לימים שרת. והסרטוג או שרת הזה, הוא העביר כל מיני מידע לצ'ארלס טיגרט מהבריטים. כן,
כלומר, הוא למעשה היה צריך להעביר את המידע לצ'ארלס טיגרט. בדיוק, אז היה הספר הלבן הזה מ-1939. נרחיב על כך בעוד רגע. אז זה אומר שהבריטים סיפקו כמה צדדים והבריטים סיפקו כמה צדדים, ואז איכשהו ברגע האחרון הבריטים החליטו בכל זאת ליצור כאן את ישראל הזאת. וזה יכול היה ללכת אחרת. הספר נקרא Statecraft by Stealth, Secret Intelligence in the British Rule in Palestine. אז הייתה הדמות הזאת, רוי בן זסלני, לימים קראו לו שילור. הוא גם הפך לראש המוסד הישראלי הראשון. והבוס של זסלני היה משה סרטוב, לימים שרת. והסרטוב או שרת הזה, הוא העביר כל מיני מידע לצ'ארלס טיגרט מהבריטים. כן, כלומר, הוא למעשה היה צריך להעביר את המידע לצ'ארלס טיגרט. בדיוק, אז היה הספר הלבן הזה מ-1939. נרחיב על כך בעוד רגע. אז זה אומר שהבריטים סיפקו כמה צדדים והבריטים סיפקו כמה צדדים, ואז איכשהו ברגע האחרון הבריטים החליטו בכל זאת ליצור כאן את ישראל הזאת. וזה יכול היה ללכת אחרת, ראו בוגדים כמו קיים פילבי או המרגלים הגרעיניים. אז כן, סר צ'ארלס אוגוסטוס הזה, כן, סר צ'ארלס אוגוסטוס תגרד הזה של הבריטים, כמובן עטוף במסדרים הגדולים ביותר. תגרד כבר עשה רבות למען הבריטים בהודו. וכן, וכשהבריטים איפשהו כשהבריטים הפליטו אז להקים את ישראל, אז מר תגרד, רק שר תגרד, קיבל אז את המשימה לאסוף מידע בשיטות אכזריות ולהגן על ישראל. אז היו גם מרכזי העינויים האלה, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה הרקע, לא שזה הולך לאיבוד. אז הייתה מה שנקרא ועידת לונדון ב-1939. ממשלת בריטניה פרסמה מה שנקרא הספר הלבן. ואז נאמר שיש גבולות מאוד מאוד חדים לכמה יהודים מותר לברוח מכאן, כלומר כמה יהודים מותר לברוח מאירופה, כן, לפלסטין. אז אמרנו שרק מעט מאוד יהודים הורשו להגיע לשם. וכך, כמובן, כשהוא שוחרר, היהודים היו מדהימים. כמה ציונים ארגנו אז את תוכנית אליאבה, שהייתה פשוט הברחה בלתי חוקית של הבריטים לארץ ישראל. מה שנקרא הסוכנות היהודית. שרצתה אז להרגיע את הגלים, ואז אמרה, כן, אנחנו צריכים להגיע איפשהו להסכם עם הבריטים. הבריטים הם איפשהו התקווה הגדולה וכן הלאה. האיטלקים, כלומר במלחמת העולם השנייה, תקפו את פלסטינה האיטלקית מהאוויר והפציצו את תל אביב וחיפה. הגנרל ארווין רומל ניהל את המערכה הזו בצפון אפריקה לעבר תעלת סואץ, והוא חשש שהיא תגיע לארץ ישראל. זה נקרא 200 הימים של, אוקיי, אז פשוט נתמוך בחיילים יהודים או בקבוצות יהודיות. מלחמת העולם השנייה הייתה האירוע המרכזי עבור הבריטים. כמובן, זה היה הרסני דווקא ב-1939, כאשר נאמר, בעיקר על ידי הבריטים, שכמעט ולא יהיו מהגרים לפלסטינה. זה אומר 15,000 איש בשנה. זה היה אסון. כלומר, יהודים ברחו. ובכן, יהודים ניסו לשרוד באירופה ולברוח וכן הלאה. אז, מופע אימה מוחלט. ואז כשהתחיל מבצע ההברחות הזה, אז העלייה הזאת היה הארגון הזה שנקרא מוסד לעלייה אני מקווה שאני מנסח את זה קצת נכון. אז עשרות אלפי יהודים ברחו מאירופה. עשרות אלפי יהודים מאירופה ברחו לארץ ישראל. אבל הצי המלכותי, הצי הבריטי, שוב למען הפרוטוקול, הצי הבריטי החזיק חלק מהסירות האלה. סירות אלה נעצרו למעשה. ובכן, כמובן, הייתה תנועת נגד, אז הנה פצצה מהגנה הוטבעה אז על ידי הפטריארך של האס-אס. חלק מהספינות הוטבעו גם הן על ידי צוללות סובייטיות. אז הסובייטים היו פעילים עם צוללות והטביעו כמה ספינות וכאלה. וכן הלאה וכן הלאה. לאחר המלחמה, כלומר לאחר מלחמת העולם השנייה, היו 250,000 פליטים יהודים במחנות סיוע כאלה באירופה. כלומר, מחנות עקורים, כלומר מחנות מאולתרים כאלה. האמריקאים רצו אז להשפיע כך.
עזרי טרומן וועדת החקירה האנגלו-אמריקאית, הם אמרו, כן, 100,000 יהודים צריכים להיכנס מיד לפלסטינה, אבל הבריטים התנגדו. ובכן. ואז זה נמשך ונמשך. די הרבה זמן. כאן, במילים אחרות, קבוצות יהודיות, לפי ואצ"ל. כלומר הארגונים היהודיים לפי ואצ"ל, הם תקפו אז את הבריטים. מה שנקרא המנדט הבריטי. ב-6 בנובמבר 1944 היה ניסיון התנקשות של אליהו חיקים ואליהו בית צורי. הם הרגו את הלורד מיבין בקהיר. מיביאן היה מזכיר המדינה הבריטי לענייני המזרח התיכון. אז הם הרגו שר בריטי. וכנראה שווינסטון צ'רצ'יל לא התלהב מזה. טוב, ואז היו מתחים בין קבוצות יהודיות והן ניסו להרגיע את הגלים האלה. ואז קרה שהן ניהלו משא ומתן עם המוסלמים מאחורי הקלעים וזה כמעט יכול היה להסתיים בכך שהיהודים ננטשו לחלוטין. אתה בהחלט צריך לדעת את זה. הישראלים כנראה מכירים את זה, אבל רוב האנשים בעולם לא שמעו על זה, או אולי שמעו את זה מתישהו. זה רק הרקע. ולכן זה כל כך גרוטסקי שיהודים מתמודדים עם מיתולוגיית הקונספירציה הקלאסית הזו מצד מוסלמים, מצד אנשים סופר ימניים ברחבי העולם וכן הלאה. זה פשוט גרוטסקי לחלוטין, גרוטסקי לחלוטין, כשיש לך את כל העניין הזה על המסך. כן, ואז חוסר האמון העמוק. זאת אומרת, עובדה ידועה היא ששירותי המודיעין הישראליים ניסו אז להשיג השפעה באירופה. גם שירותי המודיעין הישראליים ניסו אז להשיג השפעה, יותר ויותר באמריקה. וכמובן, זה גם כמה פעולות כאן וכן הלאה. גם אז קבוצות הלובי האלה וזרמים רבים בקרב הרפובליקנים לא פחות מהניאו-קונים. אבל כמובן שאי אפשר לשכוח את התמונה הגדולה כאן, את התמונה הגדולה כאן, כמובן. זאת אומרת, החדירה הזאת לישראל מההתחלה. ישראל הייתה חדירה מוחלטת. אז זה פשוט בשליטת הבריטים וכאלה. אז, אתה בהחלט צריך לדעת. וכפי שאמרתי, מתוך כל המגה-טראומה הזאת, מתוך הרב-טראומה הזאת, נוצר חוסר אמון בקרב חלק מהיהודים, במיוחד הישראלים שם למטה. חוסר האמון הגדול הזה באירופאים וחוסר האמון באמריקאים. איך זה יכול להיות כל כך שונה? חוסר האמון פשוט היה שם, והרוסים, הסובייטים, ניסו לנצל את חוסר האמון הזה. במיוחד הרוסים. והשירות החשאי הרוסי, הם לא בהכרח תמיד היו צריכים להופיע בגלוי ולהגיד שאנחנו הקג"ב, אבל הם יכלו להעמיד פנים שהם כל מיני דברים. להיות.